אתה ודאי מכיר את הגברת באמצעי התקשורת. כן, כן, בטח, בטח. שירי מימון, כן? כן, אורנה דאץ. איזה הומור, אה? איזה הומור, איזה בדיחות. אבל אתה יודע שלא כל אחד מבין את ההומור שלך. למה יש מישהו שמבין? זה יופי. תראה, נינט עושה אצלנו עבודות שירות בלהקה. נינט? יפה. כן. כן, סליחה, זה היה לי על קצה הלשון, את יודעת. כמו פופקורן כזה שנתקע בין השיניים. אני כנראה רגיל לראות אותך עם שיער רטוב, אני יודע. אתם מכירים איזשהו מקום? אז מאיפה אתם מכירים? זה דווקא מעניין. בשביל זה קראת לי? גם ברשותך, אני מעדיף ללכת לתצפת על חלד משהו במקום להשתתף פה בכוכב נולד הרגעים הגדולים כאן. דובה, אנחנו פשוט אני ויויו, נכון? זה כינוי מקסים, בוגר משהו. אנחנו, פשוט הייתה לנו איזה אי-הבנה אתמול. מבחינתי אפשר לשים את זה מאחורינו. יפה, תראה, תראה, בחורה צעירה לך ב-20 שנה, תראה איזה שכל, תראה איזה התנהגות. שב, יויו, שב רגע. אז מה, יויו? שלום עכשיו. איתי אלוהים החיזבאללה. למה לא, נו? אחים אנחנו. או, יפה, זה כבר נשמע ונראה אחרת. נות עם זה גילו. בשמחה. היה כיף להשלים. טוב טוב שיהיה, וסליחה לבלגן, דובה. אתה יכול להגיד לי, יויו, שאלה, כן.